אוקיי, בואו נמשיך. עוד פעמיים, ברך וחוזרת באחרון. ניישר את הרגליים ונצעד כמה צעדים במקום. אנחנו עוד לא החלפנו רגל, נכון? עכשיו הרגל השנייה. ונרים ונוריד. ונרים מעלה ונוריד. ידיים על הכיסא, קדימה גבוה. ולרדת ושלוש. ולרדת וארבע. לרדת וחמש. עוד שש עד שמונה. שבע. ושמונה, במקום, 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 לשחרר עכשיו ידיים, ותגידו איך אתן מרגישות, תגידו לעצמכן בלב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. דילוג קטן, יופי, מי שצריכה עזרה של הכיסא להישאר. אחת, שתיים, טיפה לנתק רגליים בקפיצות קלות. אחת, שתיים, שלוש. ארבע ואחרון, שתיים, שלוש, ארבע, ידיים מונחות, שאיפה מבט מעלה, נשיפה, נתרוקן מטה, שאיפה נתמלא, גב ארוך, אולי קצת להקשיט, נשיפה קדימה, עוד אחד, שאיפה, שאיפה לאחור ונשיפה. אנחנו נסגור את כפות הרגליים, נצמיד אותן יחד, יופי, ונעביר את המשקל של הגוף קדימה אל קצות האצבעות, אל הבעונות. משקל הגוף קדימה ואנחנו גבוהות, ואנחנו מחזיקות מעלה ויורדות מטה. רק בעונות ומטה כף רגל. עוד לא לעבור לעקבים, רק להישאר מעלה על הבעונות, לרדת לכף הרגל מלאה וחזרה בעונות. אוקיי, בפעם הבאה נעלה, נרים איתנו את יד ימין הגבוהה, גבוהה, גבוהה, ונוריד אותה מטה, נניח. ושוב נחזור, נחזור ונעלה צד שני, נרים יד שנייה וגבוהה. ונרד, ושוב, לסירוגים, פעם ימין ופעם שמאל כשאנחנו על הבעונות. ונרד, ואחרון גבוה, להאריך, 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 ולשחרר עם שני צעדים במקום, ככה רגליים בצעדים קטנים, ידיים נשארות על הכיסא, ועקב ימין מתקרב, ועקב שמאל אל הישבן. תרפו קצת את השוקיים לאחור, שתיים, שלוש, הרגל כפופה מאחור, לא ליישר אותה עדיין, ארבע, חמש, שש, שבע, ושמונה. אנחנו נעצור, נתחיל עם רגל ימין, נקרב את הרגל אל הישבן, את העקב אל הישבן, ועם אותה יד ננסה לתפוס ולהגיע. הרגל העומדת רגל חזקה, היד האוחזת, אוחזת חזק, להתייצב, אוקיי? ואז גב זקוף, אם תפסנו להתייצב על רגל אחת, להביט קדימה, להמשיך להחזיק את זה. אם לא תפסנו אז הרגל באוויר, בסדר? אבל אם הרגל כבר שלנו, להחזיק אותה. להצמיד ירך אחת אל השנייה וברך אחת אל השנייה. להאריך את הירך, לנשום עמוק, שאיפה. ונשיפה, הורדנו רגל. צד שני. אז אנחנו מקרבות את העקב ומנסות לתפוס. להחזיק. אם לא תפסנו זה בסדר, אפשר להחזיק רגל גבוהה. העיקר הכפיפה. עכשיו, מי שתפסה את הקרסול או את כף הרגל, מצמידה ירך אחת לשנייה ומזדקפת. שאיפה, נשיפה, שאיפה. מלכה, תנסי להתייצב, להחזיק את זה מלכה. שתיים, שלוש, ליד שנייה לכיסא. ארבע וחמש, אוקיי. נשחרר,
קחו את הכיסא צעד אחד קדימה, כדי שיהיה לכם מקום מאחור לרגל ימין, ליישר אותה לאחור. גם אני בודקת. תוודאו שאנחנו לא מעיפים שם משהו מאחור, רגל ימין גבוהה. היא ממשיכה קדימה יחד איתי לכיוון מסעד הכיסא בערך קדימה. יופי. ולאחור, לפשוט את הרגל לאחור ולקרב אותה קדימה כשהיא כפופה. יופי, לבנה. עוד, עכשיו שאת פותחת לאחור, בית חזה פתוח, נכון. הרגל ישרה שם וחוזרת חזרה, בסדר? יופי, ברך, קדימה. תמשיכו, אותה רגל ברצף, עוד שלוש. רגל לאחור וכפופה קדימה. עוד פעמיים. ואחרון. רגע, יש פה, אני לא כל כך רואה את חווה ועוד מישהי אני לא רואה. חווה, את רחוקה לי ומאוד חשוך, הבית, אולי איזה מנורה, שפרה. שפרה, את צריכה טיפה להרחיק את המצלמה שאני אוכל לראות אותך. בסדר? תודה. או, תודה. בואו נחליף רגל, רגל שנייה. אז קודם אנחנו פושטות אותה לאחור. רגל רחוקה, רחוקה, רחוקה. ואז ברך מתקרבת ועולה. ושוב, רגל באוויר. כל הזמן היא באוויר והרגל השנייה נושאת את כל המשקל שלנו. וקדימה, יופי. וכשאנחנו פותחות, אנחנו מסתכלות קדימה ובית חזה פתוח. ולקרב, לקרב, לקרב. יש לנו עוד פעמיים. ואחת רחוק, לשלוט בזה לאט. קדימה. אחרון חביב. ליישר רחוק. ולהגיע קדימה. ועכשיו אפשר לשחרר. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שש, שבע, שמונה, רק 20 כאלה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, ושש, שבע, שמונה, תשע, עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, נעצור, יופי, קחו לכם שאיפה, נשיפה, שאיפה מעלה, מבט, גבוה, גבוה, נשיפה. עוד אחד, שאיפה, נתמלא, נתמלא, נתמלא. נשחרר ידיים לצידי הגוף, ופיסוק קל בין כפות הרגליים. פיסוק קל. יד ימין קדימה, יד שמאל מאחור, ואנחנו מתחילות לרקוד עם הברכיים במעבר. יד ימין קדימה, ושמאל, נכון, לסירוגין אחד ושתיים. בכל מעבר כזה יש לנו כפיפה קלה של הברכיים, עוד שלוש, עוד שתיים, לזרוק, עוד אחד, שתיים, וחזרה למרכז. שחררנו? אגן משוחרר, בואו נוודא רגע שאגן משוחרר. צד אחד, סיבובים גדולים. נעצור, ולצד השני, סיבובים גדולים, שתיים, שלוש, ארבע, ומוזמנות לעבור אל הכיסאות. אז כמו שאמרנו, אנחנו מתחילות את האימון עם כדור. כדי שתראו גם את הרגליים שלי, ואני רוצה רגע לראות אתכן, את כולם, אני רואה מהמם, יופי. אולי, רגע, אולי מירה יכולה טיפה אחורה, קחי את הכיסא טיפה אחורה, שאני רגע קצת את החלק התחתון. גם מלכי, טיפה אחורה, בסדר, בואו. אז אנחנו מניחות כפות רגליים, לוקחות את הכדור כבר הצידה,
עכשיו אתם בצד ימין שלכם, תסמנו לי, אתם בצד ימין, סבבה. התחלנו. ידיים, מעלה להחליף צד לשמאל. מעלה להחליף. להעביר את הכדור מיד אחת לשנייה, או את הלימון, או לא יודעת מה בחרתם לכם שם. עוד שש, גבוה, גבוה, ליישר. חמש, רחב. ארבע, יופי. שלוש, מצוין. עוד פעמיים, ואחרון, נשאר גבוה, נתקרב אלינו. יחד, מעולה. חבקו את הכדור, תשלבו ככה את האצבעות, ובואו נדחוס פנימה. נדחוס פנימה. אנחנו מקרבות את שורש כף היד של יד ימין לשורש כף יד של יד שמאל, ובאמצע הכדור מתקפצ'ץ'. שלוש, ארבע, חמש ושש. ניישר את הידיים, ניקח שאיפה ונשיפה. עוד אחד. קחו אליכם, תקרבו לבית החזה, תרימו קצת את המרפקים. ופנימה. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. יופי. שש. בטן פנימה. שבע. שמונה. תשע. מיישר ידיים. יש לנו עוד סט אחד. קחו שאיפה. נשיפה. נקרב ידיים מול בית החזה. זה הגובה. והידיים דוחסות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, בסדר. שמונה, ונשחרר. תעבירו את הכדור רגע ליד ימין, שחררו את יד שמאל. אנחנו מעבירות דרך המרכז ליד שמאל, משחררות קצת את ימין. אוקיי. ונתחיל. תישארו עם הכדור, תישארו כאן ביד שמאל, ותעבירו מתחת לברך שמאל. תרימו, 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 ותפתחו ידיים גדולות. וצד שני, להרים ימין ולפתוח. ושמאל. וגדול, להרים ברך. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שאיפה נשיפה. שש. שישאר לנו כוח, כי אנחנו צריכים עוד שש פעמים. חמש, וארבע, עוד, שלוש, יס, שתיים, אחרון, אחד, וניתן רגע לכתפיים. בואי מירלה, מירלה, קדימה, קדימה, תניחי את העמות על הברכיים, ניתן רגע לכתפיים לנוח. חזרה. לגב זקוף, אנחנו סוגרים את כפות הרגליים ונשארות יחד על הבעונות, אוקיי? כשנרים ידיים מעלה, נרחיק אל העקבים ונקרב אל הבעונות. בלי עזרת ידיים, הידיים מוחזות את הכדור ועולות מעלה, עקבים קדימה, יורדות מטה, בעונות מתקרבות. ומעלה ומטה. עקבים רחוקים, עקבים, בעונות מתקרבות. עקבים רחוקים, בעונות אלינו. עוד פעמיים, להרחיק ליישר, לקרב להוריד. אחרון, להרחיק ליישר ידיים גבוהות, ולידינו, להישאר כאן על קצות האצבעות, כשכפות הידיים סוגרות את הכדור, ורק עקב ימין קדימה, וחוזרים אל הבעונות, עקב שמאל קדימה חוזרים, הידיים דוחסות, הרגליים לסירוגין, פעם ימין חזרה, פעם שמאל חזרה, עקב בעונות, עקב בעונות, הידיים עובדות ולא נחות, הידיים עובדות, שלוש, ארבע, עשר, תשע, צד שני, שמונה, יופי, שבע, שש, עוד, חמש, ארבע, עוד, שלוש, אחת ונשחרר. אוקיי, קצת לתופף על היריחיים. תניחו רגע את הכדור מעבר לגב או על הרצפה. אנחנו נצטרך אותו שוב, אז שלא יתגלגל לנו. בסדר? קחו את ברך ימין אליכן,
תשמרו על גב גבוה. לבריאות זהבה, צד שמאל, קחי אלייך את הברך. אני רואה הכל, מה לעשות? עוד, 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 נהדר. אנחנו חוזרות לימין, נשארות כאן, עם רגל אסופה, אז אפשר לאסוף ברך ואפשר גם לאסוף ירך. תהיו במקום נוח, כי אנחנו פורסות את היד הנגדית. אם אספנו את ברך ימין, אנחנו פורסות את יד שמאל, בנות. מלכי, תודה. יופי. להחזיק, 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 ולהחליף יד ימין. ולהחליף יד שמאל. כל החלפה כזו, אנחנו מקרבות עוד טיפה את הברך אלינו. אנחנו לא מבטרות לרגל. עוד אחד. וחזרה למרכז. נניח את רגל ימין, וכבר ניקח אלינו את שמאל. אז אפשר מהברך, ואפשר מהירך. בסדר? לבנה, לאן שאת מגיעה, העיקר שהרגל תהיה מנותקת מהרצפה, בסדר? סבבה. טוב. אז אם אנחנו עם רגל שמאל, יד ימין ראשונה נפרסת. יס. ואז אנחנו מחזירות, וצד שני. וכל פעם שנחליף יד, נקרב אלינו עוד את הברך. נחליף ונקרב שוב. גדול. אחד, ואחרון, צד שני. בסדר, זה היה חימום מצוין. אנחנו מתחילות עם ברך ימין אלינו. ברך ימין. רגע, שפרה, את רוצה לומר לי משהו? זה בסדר? אוקיי. אני רק כאילו שאת מתקרבת אליי למצלמה. אז התחלנו ימין. מחליפות לשמאל, ברצף, 10, 9, 8, 7, 6, 5, עוד, 4, 3, 2, 1, ניתן לזה מנוחה רגע, כמו שאתם שמות לב, אנחנו על מפרק ירך, הידיים לצידי הכיסא או בגב הכיסא, נזדקף חזרה, הרגליים יחד סגורות, פעמיים מרכז ופיסוק רחב, פעמיים מרכז, פיסוק רחב, פעמיים מרכז, פיסוק רחב, 1, 2, 3, ו-1, 2, לפתוח, 1, 2, לפתוח, להמשיך בכל גובה שאתם יכולות, העיקר להמשיך את הקצב, לפתוח, ו-1, 2, לפתוח, ו-1, 2, עוד 3 וזהו, 1, 2, לפתוח, אחת, שתיים, שתור, אחרון, ולשחרר. עכשיו, תראו כמה כיף לקרב את הברך ולהרפות. נכון? אם קודם סבלנו עם הכפיפה, פעם אנחנו נהנות. ונחליף צד, רגל, שנייה, מתקרבת. הידיים חוזרות אל הכיסא. או לבסיס או לגב הכיסא. המשקל מעט לאחור, הרגליים מתיישרות, להרים רגליים יחד. ואז ימין מעל שמאל, ואז שמאל מעל ימין. ואז ימין מעל שמאל. נכון. ידיים מחזיקות את הכיסא, לא לעזוב, לא לעזוב. עוד שש, וגדול, חמש, וארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, אחת, ולרדת. להניח רגליים, בואו קדימה, קחו שאיפה, נשיפה, שאיפה, ונשיפה. יש לנו עוד פעם מספריים ואחר כך אופניים. תתכוננו גם למספריים וגם אופניים. ידיים, תתחילו עם שמאל מעל ימין הפעם, תסכלו הפוך, קדימה, ו... 10, 9, 8, 7, מעבר יכול להיות רחב אם אפשר, 5, עוד, 4, 3, ו-2, 1, לשחרר לגמרי, לעשות את הירך ולהכין את הרגליים לשחרר.
אופניים. ידיים מוכנות לאחור. משקל גוף לאחור, אנחנו מרימות ברך ימין ומרחיקות. שתיים, שלוש, לגלגל, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, נעצור רגע, נעצור רגע את הרגליים באוויר, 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 נניח רק רגל אחת נקודה, רגל שנייה נקודה, שלוש, בעונות וגבוה, רגל שנייה גבוהה, וארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, ועכשיו מנוחה קלה. אנחנו אוספות אלינו את ברך ימין, תכף תהיה לכם מנוחה, אנחנו עוד מעט עוברים למזרן, אוספות אלינו את ברך ימין, ועם היד הפנויה קצת מארסלות מצד אל צד, את מפרק הירך. אז הברך קצת נפתחת והיד השנייה תומכת. לבנה, תסתכלי עליי, לבנה, תסתכלי עליי. אני יודעת, אני יודעת, אני יודעת. תסתכלי מה אני ממליצה לך. רק לבנה עושה את זה. קטנים כאן, בסדר? אנחנו ממשיכות לארסל ומניחות את העקב על הברך. מניחות. גב זקוף. ומרחיקות ברך, מרחיקות ברך. יופי. להרגיש ככה את המפתח של מפרק האגן. ונחזיר את הרגל למקומה. אנחנו אוספות את הרגל השנייה ותומכות בעקב, מרימות ומארסלות, מארסלות לצדדים. אחת. שתיים, שלוש, ארבע, וחמש נניח על הברך, בזהירות, ונזדקף, יד אחת על הברך, פותחת מעט, ונוריד את הרגליים לגמרי, ידיים לצידי הגוף, שאיפה, ונשיפה. קחו לזה, קחו את הפיתול, ידיים גבוהות ויד ימין אל ברך שמאל, פיתול אחד. להסתכל על כתף שמאל, להסתכל לאחור. הידיים מגבילות קדימה, אנחנו עולות בשאיפה. קחו אוויר, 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 ואז בנשיפה אנחנו מתפתלות לצד השני. מרכז שאיפה יחד, נעלה ונעצור. אנחנו בתרגיל האחרון לקראת המעבר למזרן, אנחנו נחזק קצת את המעבר מישיבה לעמידה, את היריחיים. אז מי שיכולה מצטרפת אלינו לעשר פעמים, ולמי שהמנח הזה קשה כבר תוכל לחכות לנו על המזרן. אז הידיים על הברכיים, משקל גוף קדימה, אנחנו דוחסות, מנתקות ישבנים ועולות לגמרי. יופי, גבוה, גבוה, ידיים למעלה במגע, והידיים קרובות אל הלב, כמו בנמסטה, ידיים אל הלב ולשבת בלי עזרת ידיים. אז אני, אתם יודעות, כל אחת איך שיכולה, אם צריך ידיים בחזרה, אפשר. קדימה, לעלות, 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 זה שתיים גבוה, להימתח. לרדת עם כפות ידיים ליד החזה, או לתמוך בכיסא, ושלוש, אני מגבירה את הקצב לעלות, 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 להימתח, להיפתח. קחו ידיים אליכן ושבו לאט לאט על הישבנים. ארבע גבוה, לעלות, לדחוף. וכפות ידיים אלינו, חבר, ידיים לצידי הגוף כשאנחנו עולות, כאן. בדיוק, זהו זה. ורק לרדת עם נמסטה. מעולה, יש לנו עוד שלוש, וקדימה, קדימה, קדימה, גבוה, גבוה, עלינו, עלינו, מחכים לך, ומעולה, לשבת. עוד פעמיים, חזק, לדחוף, לעלות, להיפתח, ולרדת,
ישבנים, בנחת, אחרון גבוה, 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 ואפשר לשבת, לקחת רגע שאיפה, ונשיפה, עוד שאיפה, ונשיפה. נחזיר את הכיסאות הצידה, אנחנו פורסות את המזרן, והכדור לידינו. עוד לא לשכב, בנות, עוד לא לשכב. אתן עובדות על המזרן כשהכדור מולכן, כלומר מולי, סליחה. איך מולכן? אני לא יודעת. מולי. אוקיי. מי שהתארגנה כבר, מניחה את הכדור על הרצפה ואת הידיים על המותניים. רגל ימין, להניח את רגל ימין על הכדור, לקחת אותו טיפה קדימה ולהתחיל לגלגל אותו קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, בעמידה, כולם בעמידה, עוד לא עברנו, רק לדחוס את הכדור פנימה. אם צריך, אפשר לעמוד ליד קיר ולהמשיך את העבודה. מי שצריכה, אפשר להניח יד על קיר או כוננית או מה שיש לידכן, ולדחוס פנימה, שלוש, עוד, ארבע, חמש, תעבירו משקל מלא על הכדור, תעבירו משקל, כל המשקל שלכם, ונרפא. עוד פעם, להעביר את כל המשקל, ממש לקפצ'ץ' אותו, ולהרפות פעם אחרונה. לדחוס אותו כשהכדור ממש במרכז, בקשת שלנו. ולהרפות. צד שני, אנחנו מתחילות עם גלגול כזה של כף הרגל על הכדור. אפשר להניח יד לביטחון. אז קדימה ואחורה. אני לא מזהה פה את הרגל של מי זה עם הכדור פינג פונג. תמשיכו, תמשיכו. עם הכדור פינג פונג זה בטח כואב לכם נורא. אז לאבא אולי כדור גומי. לא פינג פונג, התכוונתי טניס, סורי. אז לאבא כדור קצת גמיש יותר. אוקיי, ועכשיו אנחנו נשארות במרכז, כף הרגל, הכדור באמצע, ולוחצות, כל המשקל עובר לאותה רגל. נכון. ומרפות. ועוד פעמיים, לחיצות כאלה למרכז, את כל המשקל שלנו אנחנו מעבירות לשם. ולהרפות, ועוד אחד. יופי. בואו נשכב. נשחרר, נזיז את הכדור הצידה, תתמקמו, רק כשאני אראה אתכם, בסדר? אז אל תברחו מהמצלמה יותר מדי. הכלב של לבנה פינה לה את המזרן, ראיתם? כל הכבוד, לבנה. הכלב... אוי, גדול. טוב, לשכב על הגב, אתן יכולות כבר על הגב, להתמקם, כן, זהבה, עד הסוף, לשכב על הגב, ברכיים כפופות, ידיים לצידי הגוף, כמו שאנחנו מתחילות, עם עיניים עצומות, ברכיים כפופות, וכפות הרגליים ברוחב האגן, נכון, התחלנו. אז בשאיפה, לבנה, ברכיים כפופות, את יכולה? תודה. יופי. בשאיפה נעביר את הידיים לאחור, מעבר לראש, ובנשיפה נחזיר אותן חזרה לצידי האגן. אז עיניים עצומות, נמשיך ככה עוד ארבע או חמש פעמים. אני אתמקם ואני מצטרפת אליכן. פעם הבאה,
כשאתם חוזרות עם הידיים לצידי האגן, אנחנו מקרבות רק את הברכיים אלינו, ומיישרות כפות רגליים אל התקרה, גבוה. הידיים נשארות לצידי הגוף, ורק הרגליים ישרות כלפי התקרה. הידיים נשארות לצידי הגוף, יופי. עכשיו, הברכיים כפופות, ואנחנו מיישרות את הרגליים מעלה. כל הזמן באוויר, הברכיים כפופות מתקרבות אלינו, ואנחנו מיישרות את כפות הרגליים אל התקרה. עוד פעמיים, כפופות, וליישר. אחרון, כפופות בלי עזרת ידיים, וליישר. ברכיים כפופות, כפות הרגליים מונחות, הידיים מעבר לראש, והברכיים ימינה. הברכיים לימין, הידיים רחוקות מעבר לראש. קחו שאיפה. נשיפה, רק הברכיים עוברות לצד השני, הידיים נשארות רחוקות. נחזיר את הברכיים למרכז, נחדש את המנח של הישבנים, תרימו מעט את הטוסיק ותניחו את כל הגב עד הישבן על הרצפה, גב מלא. הידיים מחזיקות מאחור את המרפק הנגדי, כל יד מחזיקה מרפק נגדי. אנחנו מקרבות אלינו את הברכיים ומיישרות מעלה. בפיסוק רחב, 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 יורדות, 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 סוגרות רגליים, מקרבות את הברכיים אלינו, ועולות עם, עם רגליים ישרות מעלה. אז אני חוזרת, הידיים מעבר לראש, יד מחזיקה מרפק, הרגליים ישרות מעלה, מתחילות פיסוק רחב, רחב, יורדות, יורדות, כשהפיסוק רחב, מטה, מטה, סוגרות, ברכיים מתקרבות אלינו ומתיישרות מעלה. אני ממשיכים, פיסוק, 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 להתחיל לרדת נמוך, נמוך, בטן עובדת, ברכיים כפופות חוזרות אלינו ומתיישרות מעלה. עוד פעמיים, פיסוק רחב, רחב, לרדת, לרדת בגובה, לרדת, לסגור יחד ברכיים, לקרב אלינו וליישר לאחרון החביב. לפתוח, לפתוח, לפתוח פיסוק, לרדת בגובה, לקרב את הרגליים, להצמיד אותם אלינו, את הברכיים אלינו, ולשחרר, להניח רגליים ישרות, ישרות, בפוינט, ישרות, עד הסוף. לקחת כאן שאיפה ונשיפה. תמשיכו, תישארו שם בשאיפה. ונשיפה, שאיפה ונשיפה. אוקיי, עכשיו הידיים מתחת לראש, תשלבו את האצבעות, תתמכו בראש, והברכיים מתקרבות אליכם. אנחנו בתרגיל בטן נוסף, עוד אליכם, יופי. אז יד ימין נשארת מאחורי הראש, ויד שמאל מתיישרת לכיוון ברך שמאל. יד שמאל מתיישרת, נכון. ורגל ימין ישרה על הרצפה. נכון, רגל ימין ישרה על הרצפה. להרים עוד טיפה את הראש, ואנחנו מתחילות החלפות. רגל ויד נגדית, אחת. ולהחליף, שתיים, יופי. ולתמוך בראש, שלוש, להרים אותו גבוה יותר. וארבע, אולי ננתק את הכתפיים, וחמש, ושש, הרגל המתיישרת קרובה לרצפה, שבע, שמונה, ליישר את הרגל, תשע, בדיוק לנה, עוד אחד, חבקו את הברכיים אליכן, וקחו רגע נשימה. בזמן שאתם נושמות ונחות רגע, אתם מציצות למצלמה, ואני אעשה את זה שוב, ואני רוצה שתדייקו את התנועה, בסדר? אז תסתכלו רגע. אמרנו, ברכיים אלינו, רק תסתכלו. יש לכם זמן למנוחה, כי אתם הולכות לעשות את זה שוב. הידיים מעבר לראש, אנחנו מנותקות את הראש. עכשיו יד ימין קדימה, ויד שמאל ישרה. סליחה, רגל שמאל ישרה. אני חוזרת, יד ימין תהיה קדימה, ורגל שמאל ישרה.
ואז החלפה על הרצפה, 2 ראש גבוה, 3 עולים להחליף, ו-4, עכשיו אני באה איתכם, ואתם עושות את זה. כבר התחלתם? אוקיי. ידיים מעבר לראש, לקרב ברך אחת, להצמיד אליה את היד, רגל שנייה ישרה, מי שרוצה ממשיכה, והחליף, אחת, להחליף, ו-2, יופי, ו-3, ו-4, מצוין, ו-5, 6, 7, ו-8, חבקו ברכיים למנוחה, קחו, קחו, קחו ברכיים, אליכן, יופי, קצת מצד אל צד, קחו שאיפה, ונשיפה. נעשה עוד בטן אחד, שאיפה, נשיפה, מצד אל צד. אוקיי. התרגיל האחרון לבטן יהיה כשהידיים שוב מעבר לראש, אוקיי? והברכיים כפופות, כפות הרגליים על הרצפה. אנחנו עולות, מנתקות את הראש, מתקרבות יד שמאל לברך ימין, מגיעה וחוזרות, מורידות ראש. מרימות ראש, יד ימין לברך שמאל, נגיעה, חוזרות, מניחות. ושוב, יד שמאל לברך ימין, נגיעה וחזרה. וימין לשמאל לעלות, נגיעה וחזרה. אז ננסה לעלות גבוה יותר, נגיעה, חזרה. נמשיך, 2 לסירוגים, פעם ימין ופעם שמאל. עוד אלכסון. כן, גבוה, גבוה, תנסו לעלות טיפה יותר. 3. 4, יופי זהבה, את מגיעה, 5, לנשום, 6, 7, להגיע משל, תני מכה, בדיוק, ו-8, אוקיי. בנות, תניחו כפות רגליים על הרצפה ברוחב האגן, ואתן יכולות להניח, לנה, ברכיים כפופות, והברכיים, לנה, תודה. והברכיים נופלות לצד ימין, כפות הידיים פרוסות, ידיים רחבות לצדדים. תישארו עם ברכיים בצד ימין. תישארו עם ברכיים בצד ימין. ומבט לשמאל. פיתול, כן. אתם מקרבות ברך אחת אל השנייה. נכון. דרך המרכז עוברות לצד שני, ברכיים לצד השני, מבט נגדי. אז אם הברכיים בשמאל, המבט יהיה בימין, לימין, סליחה. אוקיי? תרפו, קחו לכם נשימה עמוקה. אם צריך עוד פיתול אחד לצד השני, קחו לכם. אוקיי, ואנחנו בתרגיל אחרון שמשלב גם קצת בטן והרבה עמוד שדרה. אז שימו לב, אנחנו עם ידיים, אנחנו שוכבות על הגב עם הידיים על הברכיים, מתחילות כך. מרימות רגליים גבוה, לוקחות רגליים לאחור, מנתקות את הישבנים, מרימות טוסטיק, מרימות, מקרבות את הרגליים אליכן, וזורקות רגליים קדימה, מנסות לעבור לישיבה, זו נדנדה. ורגליים לאחור, ולקחת תנופה ולבוא קדימה לישיבה. אם זה נעים לכם, להמשיך. אם זה גורם לסחרחורת, אז תישארו בישיבה. עוד 3, להתנדנד. עוד 2, קדימה, קדימה. עוד 1. ובאחרון כולנו חוזרות לישיבה, להגיע לישיבה, בכל דרך שהיא, נגיע לישיבה, ואני רוצה לראות אתכן, יופי, יופי, ידיים לצידי הגוף, אז אפשר ישיבה מזרחית, אפשר ישיבה ישרה, אפשר ישיבה עם ברכיים כפופות, תנסו למצוא מקום נוח רגע, ואולי, הגבהה לישבן, אם יש לכם קרית לידכם. אוקיי.
שאיפה מעלה, ידיים גבוהות. אם יש לכם קרית, תשפרו את את התנאים. שאיפה מעלה. נשיפה, אנחנו מעריכות רגליים קדימה, רגליים קדימה, לוקחות ידיים מקבילות מעלה לאחור, ואז גב ישר, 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 מניחות ידיים לאן שנגיע. זה יכול להיות שוקיים, קרסוליים. בסוף, בסוף, נעגל את הסנטר פנימה, נרים מבט אל המסך קדימה. ידיים מושכות אותי, אני גבוהה. מעלה, מעלה, מעלה. נשיפה קדימה לאט, להאריך גב. אם הנחתם ידיים, להכניס סנטר פנימה. אחד שאיפה, גבוה, גבוה, גבוה. ונשיפה, נניח ידיים. נביט קדימה אל המסך, נניח ידיים לצדי הגוף. הברכיים כפופות, כפות הרגליים על הרצפה. שימו ידיים קצת, ידיים לצדי הגוף חבלן? כן. עכשיו, איך שאתן מרגישות, אם כפות הידיים יכולות לשאת אתכן, את המשקל, תנסו, כי מפרק שורש כף היד לא אצל כולם מחוזק. אז ננתק קצת את הטוסיק ונשב. הידיים ממש פרוסות. וננתק ונשב. ידיים דוחסות מטה, טוסיק מתנתק. יופי. עוד פעמיים. נרים ונרד. ועוד אחד. לבנה, רק תלחצי על הידיים. תפעילי את שורש כף היד. את לא צריכה להעלות את הכל. רק תפעילי, תסתכלי עליי. תסתכלי על המסך. לדחוס את הידיים, את כפות הידיים. לדחוס אותם. כן. להפעיל את שורשי כף היד. אוקיי. זהו. נתיישב. אז כל אחת איך שנוח לה. או מזרחית, או רגליים ישרות, אנחנו מסיימות בשלוש נשימות עמוקות. שאיפה מעלה. נשיפה. שאיפה גבוה, נסתכל מעלה. נשיפה, רק הראש מסתכל, העיניים יכולות רגע להיות עצומות, כפות ידיים במגע אלינו לנמסטה, קדימה. ותודה רבה רבה, גם על הסבלנות וגם על ההשתתפות. אוקיי, אתן שומעות אותי? בואו נראה אם אני שומעה. תודה רבה, ממש כיף. בבקשה, מישל. תודה לכם, בנות. אז אני הקלטתי את השיעור, אני אשלח לכם, ולמי מי שפספס יוכל, גם מי שלא, אני שולחת לכולם. תודה רבה, טלי. יום ביי. נתראה ביום חמישי. מחר. וואי, וואי, וואי. טוב, אני אכין משהו, אני אכין קצת משהו, אני מאתגרת אתכם מחר. רוצות משקולות? רוצות משקולות מחר? חווה לא מגיבה. אני לא מחר. אוקיי, טוב, אני אחשוב על משהו, אל תדאגו. יהיה כיף. ביי, להתראות. ביי, טלי. ביי. טלי. כן. אסור לי לעלות דופק מעל 110, אני עם צמיד מדדים. לבנה, אני מתקשרת אלייך רגע, בואי נדבר על זה. זה דבר שאת צריכה להגיד לי בתחילת המפגשים. אני מחייגת אלייך, לבנה. אוקיי. ביי ביי. ביי.